האושר הוא לא בא לבד. הוא פריבילגיה שצריך לעבוד בשבילה. זה לא בא לבד. ומה זה אומר לעבוד? זאת אומרת, הרבה פעמים, הרבה אנשים, כשהם חושבים על לעבוד, זאת אומרת, הרבה פעמים גם פה יש אנשים שהולכים בפול גז בניוטרל. זאת אומרת, מה זה אומר לעבוד? כי גם פה חינכו אותנו שלעבוד, זאת אומרת, להבין את עצמנו. מה זה אומר? יש בזה משהו, זאת אומרת, מה זה העבודה הזאת שכולם מדברים? אוקיי, העבודה הזאת שכולם מדברים עליה. הרבה פעמים, נגיד, יכול לבוא אליי מישהו ולהגיד, אני רוצה ללמוד איך לקבל את עצמי יותר, או משהו כזה, או איך להיות, לא להיעלב מקצת, כל מיני דברים כאלה. אז מילת הפלא היא פה שאנחנו תמיד צריכים לעשות פחות, לא יותר. אין מה ללמוד, יש פשוט לשחרר כמה דברים שאנחנו עושים באופן אוטומטי. וגם האושר בסוף מתחבא שם.